אז מה, עוד לא התחלתם? טוב, אני במשרד שלי אם אתם צריכים משהו. מעולה, תודה. אז למה החושים שלי כל הזמן אומרים לי שזה לא... לא אוהב אותך. מיכל מתחתנת בנר שמיני של חנוכה, והיא עדיין לא יודעת מי החתן. אני לא מבינה מה את אומרת. אני מתחתנת. אני מתחתנת בנר שמיני של חנוכה. אבל מי החתן? כי הוא יפני. מגניב, נשמע דווקא מה זה מעניין. את חתיכת ניפוס, מיכל. שלום. את מוכנה להיות אשתי? כמו איך אני נראית, לא, זאת אומרת, אנחנו יושבים בו שעתיים, אתה לא הסתכלת עליי פעם אחת. יש לי חיים שלמים להסתכל עלייך. מיכל, נכון? וואו. ממש וואו. אתה יכול להוסיף איזשהו קישוט כזה בצד של החתן, שזה ייתן קצת יותר איזון? מה יהיה? מצחיקה. איזה בושות זה בשבילי.